האם מותר להשתמש בכיסא מעשר או חומש לכדי לקנות עליות לתורה כמו קולנדרי וכדומה? אני אקדים ואומר, היום המעשר הפך להיות מטבע עובר לסוחר. זה לא כך. מעשר במקור נתקן לטובת העניים, ויש עניים, בפרט בני תורה ואנשים שלומדים ויראי שמיים, משפחות מרובות ילדים, שלהם מיועד הכסף. ויש בפוסקים גם שאלה שיכול להיות שאם אני נותן למי שלא הגון או לא ראוי, אני גוזל את העניים, ולכן צריך מאוד להיזהר בזה. עכשיו, לגבי השאלה שלך על עלייה לתורה, דנו בזה הפוסקים, וגם הגאון רבי שלמה לניאדו, בספרו יש לו סימן ארוך שכתב בנושא של מעשרות, הוא כותב שם שלגבי, אם הוא רוצה לקחת עלייה מסוימת, והקופצים עליה הרבה ומעלים את המחירים, הוא רוצה לקחת אותה, אז הוא כותב שהוא יכול, זאת אומרת, השכר הבסיסי, כמה עולה עלייה כזו בממוצע, נאמר 20-30 שקל זה מכיסו, והיתרה, מה שהוא מוסיף, הוא יכול לקחת ממכספי מעשר, אבל הוא יעשה את זה באופן קבוע, כי איך שיהיה, העניים מפסידים. תודה רבה. תודה לך כבוד הרב, נמשיך עם מאזינים נוספים, בבקשה. שלום,